ביום ראשון נפגעו כ-20 בתים באקו ממתקפת רקטות של חיזבאללה, ודבר שהוא לא פשוט, איתנו תמר סעדה, בת 9, תושבת אקו, שביתה נפגעה מנפילת רקטה. שלום. שלום, מה שלומך? בסדר. נורא שמח לדבר איתך, ואני רוצה לספרי לי מה קרה באקו, שנדע כולנו מה עברת. אתמול היה אזעקות, כאן קרובות, לעכו, ואז אמא שלי העירה אותי ואת אחיות שלי, אבא שלי עבד, והוא לא היה בבית, אמא שלי העירה אותי ואת אחיות שלי, הכנסנו למתחת לארון העליים, הארון העליים הוא בעצם כמו מרחב מוגן, שהוא היה הכי מוגן בבית. פשוט הספקנו לרוץ למקלט, כי אין לנו ממד בבית. כן. באנו לסגור את הארון, והיה... אמא שלי אפילו לא הספיקה לסגור את הארון, וכבר היה בום חזק ממש, וכל הזכוכיות נשברו, וחצי מהתקרה נפלה. כן, גם בחוץ, גם במכונת כביסה ובחדר שלי. כן. ואז שהיה את הבום, היה הפסקת חשמל, ניסינו להתקשר לאבא שלי, אמא שלי אמרה לו שהבית נפל לנו טיל בבית, ואז החשמל, היה הפסקת חשמל ואבא שלי ניתק לשיחה כי לא היה אינטרנט, ואז היה שריפה, יצאנו מהבית, נכנסנו ממש, ניסינו להתקשר למשטרה ולא... המשטרה הייתה זמינה, כי לא היה אינטרנט, יצאנו מחוץ לבית, אנחנו המקלט, אחרי 10 דקות בערך היה שוב פעם אזעקה, נכנסנו למקלט שוב פעם, ואז היה שוב פעם בומים ומלא אזעקות, ואז חזרנו הביתה וראינו את כל הזכוכיות על הרצפה ואת החדר שלי, הכל, הכל בלגן. וואו, וואו, תספרי לי איך את מרגישה בכל הבלגן הזה. מפחיד. מאוד מפחיד. נבלתי, אבל כולם אמרו לי שאני גיבורה, ואין לי ממה לפחד. ברור, אני גם אומר שאת גיבורה. אני מכריז, אני יכול לרשום לך תעודה שאת גיבורה אמיתית, ואני יחתום עליה ויחתים את כל האורחים כאן. ואתם עכשיו, איפה אתם יוצאים עכשיו? אנחנו בבית מלון כאן באקו, שום ממד. כן. כל בטיחותי שם, בריחה והכל. ואת מפחדת עכשיו? את רוצה לפחד לחזור הביתה? איך תחזרי הביתה? מסיימו לשפט שם, הגידו לנו שהבית נסודר ומוכן, שאפשר להיכנס, וניכנס, ואז אני אראה את הבית חדש. ואת באמת גיבורה, כשאת עכשיו הולכת לישון בטח וזה, אז את לפעמים חושבת על האירוע הזה, זה מזכיר לך משהו? אם יש עכשיו איזו צעקה או איזה אופנוע מריש, זה פתאום אומר לך, אוי, זה מזכיר לי את האזעקה שהייתה ואת הפחד שחוויתי? חלמתי את זה הלילה, מה שקרה, ובאמת, אני לא רוצה לחשוב על זה, זה עושה לי חרדות, באמת. וואו. אז מה, אז תשמעי, את קודם כל, באמת זה טבעי, לכל אחד בעולם, גם לי, ואני אדם כזה כבר קשיש, הייתי מאוד מאוד חרד וחושב על זה גם, ובאמת צריך להתגבר על זה, אולי ללמוד ממך, איך באמת לא לחשוב על זה יותר, ואיך להמשיך ולהתחזק, ולהפך, לדעת שמכאן והלאה יהיה רק טוב, נכון? נכון. טוב, מה אני יכול לתת, לבשר לך, לשמח אותך, מה היית רוצה לקבל אולי ככה, שישמח אותך בתקופה זו? שסבא שלי יחזור. שמה? שסבא שלי יחזור, זה מה שישמח אותי. כן? איפה הוא נמצא? למעלה. איי, איי, איי. תשמעי, בתחיית המתים הוא יחזור, בעזרת השם. הוא בטוח רואה אותך, והוא שמח בך, רואה אותך מלמעלה, וגאה בך שהיית גיבורה, ועכשיו מדברת בטלוויזיה בלי פחד, מספרת בדיוק מה קרה. את יודעת, הרבה אנשים אחרים לא היו מצליחים לעמוד בכלל בזה, והיו בכלל מתכנסים בתוכם ולא מדברים. והנה, את עכשיו מתארת את זה, מוציאה את זה, ועכשיו, בגלל שאת ככה, את נותנת גם כוח להרבה ילדים אחרים, שגם חוו את זה, אולי במקומות אחרים, בדרום, גם להתגבר על זה ולעבור את זה בשלום. כי בסוף, את יודעת, החיים ממשיכים, נכון? כן.
תשמעי, כל הכבוד לך, ואני מודה לך שדיברת איתי, ועכשיו העיקר שהכל בסדר, ואת בסדר והבריאה ושלמה, ואני בטוח שהזעקות באקו גם, בקרוב מאוד, יפסיקו לעולם. לא תהיה סיבה להזעקות. אמן. תודה רבה, תמר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה רבה.